ימים אחרונים הוא ספר טוב, הוא כמעט הייתי אומרת רומן טוב. הוא רב קולי, הוא מובנה, הוא אפילו מותח, למרות שזו כרוניקה של מוות וחיים ידועים מראש. הוא נוגע ללב, הוא מלמד והוא מענג. מבחינה סגנונית, הסיפור שמספר לנו מוטי הוא סיפור מורכב. זהו סיפור של היסטוריה נגדית, או מה שנקרא counter history. לא במשמעות של המונח שטבע עמוס פרנקנשטיין כי היסטוריה פולמוסית ומסלפת, אלא במשמעות הרחבה יותר המשמשת את סטיבן גרינבלט. של ההיסטוריה מנקודת מבטם של המפסידים, לא של הערבים אלא דווקא של הבריטים, שמלחמת האזרחים בפלסטינה הביאה לסילוקם ולחרסום נוסף באימפריה הגובעת. זהו סיפור של counter history, לא רק משום שהוא מציע זווית נוספת להיסטוריוגרפיה הישראלית השגורה, אלא משום שהוא מבקש להבין את החוויה של הבריטים בארץ. ואני חושבת שזה לא מקרי שגם איתן וגם מחמוד דיברו על היסוד החווייתי המאוד חזק של הספר. משום שזה ספר שעוסק בחוויה. ערב עזיבתם את פלסטינה, כמי שדמם הותר, כפי שמוטי אומר בעמוד 30 או בעמוד 27, כמי שסבלו מדימוי עצמי של מי שכוחו נחלש ויעדיו אינם ברורים. ועוד מוסיף המספר, כבר בחלק הראשון, היותר קלאסי בהיסטוריוגרפיה שלו, שבחצי השנה הראשונה לקיומו של הממשל המנדטורי ישנו אנשיו מעט. קשה לאדם לישון כשיורים עליו. העייפות אך הגבירה את חוסר הסבלנות, את הכעס ואת הפחד. היסטוריוגרפיה של חוויה, של experience, מחפשת בצד וכנגד הכוחות הדטרמיניסטיים, לפחות במבט לאחור, כנגד העלילה הגדולה, שקיעת האימפריאליזם, המלחמה הקרה בין גושית, ובתוך אלו צמיחת הלאומיות היהודית והערבית, כנגד העלילה הגדולה שבה יש סדר, סיבה ומסובב, אידיאולוגיות מתחרות ומטריאליזם שליט, משהו אחר, חוויה אנושית, וליתר דיוק חוויות אנושיות, שאינן ניתנות לרדוקציה עלילתית פשוטה, והן מסמנות לא רק את הכוחות הגדולים שאליהם הם מגיבים, ובתוכם הם מוטמעים, אלא גם מימד של התנגדות, מרחק, כל אלטרנטיבי ששעון ההיסטוריה המנצחת השתיק. ואני חושבת שזה מה שהספר הזה מנסה לעשות. לא רק לספר את ההיסטוריה כפי שהיא נשקפת מחלון חדרו של המזכיר הראשון, כפי שאומר לנו מוטי, אלא כפי שהיא נחווית. ומבחינה זאת, היומן של גרני הוא בעת ובעונה אחת גם אוצר בלום, וכביכול, אך רק כביכול, מאגר מאכזב במידת מה. שכן גרני, שמראש אולי ייעד את הספר לפרסום, טוב, עד עכשיו זה לא היה נורא חשוב, שכן גרני שמראש אולי ייעד את הספר לפרסום וביותו סיביל סרוונט אדוק לא מרבה לחשוף פרטים אידאוסינקרטיים, ודאי לא פרטים ביוגרפיים אישיים. הוא נפגש עם פקידיו, עם נציגים יהודים וערבים, הוא אוכל ארוחות ערב בביתו של הנציב העליון, הוא משחק טניס, הוא מקבל דיווחים על הקרבות, הוא סולד סלידה איומה מהיהודים התחכנים והמניפולטיביים, מהשדולה הציונית בארצות הברית. הוא אמנם אינו חוסך את שבט ביקורתו מן הערבים, הגם שטבעם האינפנטילי, האמוציונליות שמפעילה אותם, ופראותם פותרים אותם לפחות חלקית מלשאת בתוצאות מעשיהם. לעתים הוא מתאר, כפי ששמענו כבר בפיוטיות רבה, את נופי ירושלים או את הפרחים הפורחים להפליא בגינתו בארמון הנציב. הוא ללא ספק נרגן, וכאן אני חושבת שהמילה irritable היא ממש מתאימה, הוא נרגן, ויש לו סיבות מוצדקות לכך, האנדרלמוסיה, חוסר האונים ההולך וגובר של הבריטים, ויותן נתונים פיזית בלב אזורי קרבות, גרני עצמו נאלץ לעזוב את ביתו ברחוב כ"ט בנובמבר, אני מניחה שהוא לא נקרא רחוב כ"ט בנובמבר אז. עולים שוב ושוב בין ובתוך השורות. מדי פעם גרני מרשה לעצמו לכתוב אחרת, ובייחוד אחרת סגנונית. פעם אחת, ב-16 באפריל, הוא כותב מחזה, שגם שמענו מאיתן, סאטירה משעשעת על דיון בתוכנית החלוקה במועצת הביטחון, שבו, אגב, הוא אומר ש-500 השורות הראשונות מהנאום של שרטוק מושמטות ברוב הגרסאות המחזה הפסבדו-עתיק. ג'מאל חוסייני, נציג הוועד הערבי העליון, אומר, אנחנו מוכנים להסכים לכל דבר שאינו כולל חלוקה, הגירה ומדינה יהודית, ולעומתו עונש שרטוק, כי אנחנו מוכנים לכל דבר בתנאי שיכלול חלוקה, הגירה יהודית ומדינה יהודית. הטרגדיה מסתיימת בסערות ובברקים, בדאוס אקס מכינה, והדיון נפסק עד לפעם הבאה.
יום קודם לכן הוא כותב בהרחבה יחסית על החמור שהיה מביא את החלב לקונסול הבלגי, שעדיין מוטל לדלת, מחוץ לדלת לאחר שנורה. לשם השוואה, על הריגת הטבח של מפכ"ל המשטרה הוא מוסר במשפט אחד החוזר פעמיים. ועל החמור הוא מרחיב, הוא אומר, הוא מוסיף, כי מכונית משטרה משוריינת תנסה לעשות זאת מחר, לספק חלב, בינתיים זה בשום אופן לא החמור הנעים שהיה. לחמורי פלסטינה יש הבעת פנים סבלנית ונעימה יותר מלכל תושב חי אחר בארץ הזאת. קל לדמיין את מראה פניו של החמור שישו רחב עליו. בשמונה באפריל הוא מספר סיפור טוב ששמע לאחרונה על מוכתר של כפר ערבי אחד ליד עזה. שיירת צבא בריטית הותקפה סמוך לכפרו בידי ערבים שחשבו בטעות שזו שיירה יהודית. כשנודע למוכתר על טעותם הוא התנצל מעומק ליבו, הזמין את כל אנשי השיירה לארוחת בוקר והוסיף, אנא הביאו אתכם קצת תחמושת כי אנחנו בזבזנו לכם כ-200 כדורים. ובתשעה באפריל, אפרופו ניסיונו להדגים לתובע הראשי כיצד להשליך חכה, הוא מספר לו את הסיפור שאיתן גם הזכיר, כי כמה מבריכות הדגים של היהודים בפלסטינה הן מקור לסיפורים מעניינים בשביל ספר המעשיות של הדייג. לפני כחודש, כשתקפו ערבים יישוב אחד בגליל, פתחו היהודים בריכת קרפיונים וכו' וכו', שמענו את הסיפור. הוא מביא אי הבנות לשוניות. ב-14 באפריל הוא כותב שלאחר שהפורשים עוזבים את דיר יסין, מבטלים הבריטים את כוונתם להפציץ את המקום ומפרסמים הודעה כי האייר סטרייק בוטל. המתורגמנים הערבים והיהודים מתרגמים זאת כאילו שביתת האוויר המתוכננת בוטלה. ואילו ב-25 הוא כותב על מברק, באותו חודש, כותב על מברק שהתקבל מלונדון בהי לישנה, במברקכם דווח שהשוטר סמית סובב ממלנה. מאחר שמחלה זו אינה ידועה פה, אנא דווחו ממה הוא סובל. על כך מאיר גרני שמגיע להם הפרס הראשון. עבור הממשלה הבריטית רחוב ממילה, שם נרצח השוטר, אינו אל השם של מחלה, סביר להניח טרופית. המשותף לכל הטקסטים שציטטתי מן היומן הוא קודם כל להיותם חריגים. הם גם כולם טקסטים שיש בהם מימד קומי וכולם מלבד המחזה הם סיפורים אנקדוטליים. הקרפיונים בשערותיהם של הערבים מפיו של מי שמתרגל השלכת חכה במועדון הבריטי, הגרסה של גרני לבדיחה על מהו שיח חוצפה לבקש מהבריטים פיצוי לתחמושת שנורתה עליהם בטעות, היהודים והערבים המתרגמים סטרייק כשביתה ולא כמתקפה, ומשרד המושבות שחושב שממילה הוא שם של מחלה. כל הסיפורים הללו בנויים על יסוד של אי הלימה, incongruity, היוצר את האפקט הקומי. אבל הם מבטאים גם חוויה עמוקה של חוסר הלימה. גרני מציג ביומנו את העלילה הגדולה, מקוממת ככל שתהיה, יוצאת מכלל שליטה, אך בסופו של דבר מובנת. כן, הבריטים נכשלו, הממשלה בלונדון נתונה ללחצים האמריקאים בעניין תוכנית החלוקה, והאמריקאים, כלומר טרומן, זקוק לקול היהודי. האנקדוטות הללו עוצרות את השטף הנרטיבי הרגיל של היומן, ומן הבחינה הזאת הן רגעי השתהות נרטיבית. הם מה שאנשי ה-New Historicism, מן האסכולה הספרותית כגרינבלט, פיינמן וגלגר, רואים כיחידות מעין אוטונומיות המבקעות את הנרטיב הגדול, וקוראות דרכן צוהר למה שאינו מבוטא ואולי אף מושתק בעלילה ההיסטורית, ההיסטוריוגרפית, הרחבה. ומה שניבט מן האנקדוטות הללו היא חוויה עמוקה של חוסר הלימה. לא כך צריכים היו הדברים להיות, לא זה אמור היה להיות מקומו של גרני ולא לזאת נועדה האימפריה. משהו פגום כאן באופן עמוק. אכזבתו של גרני מפרק פלסטינה בביוגרפיה שלו ברורה, וזוהי אכזבה אישית וקולקטיבית בעת ובעונה אחת. הספר שלפנינו מספר אפוא היסטוריה של מנוצחים, ובתוכה היסטוריה של איש מובס אחד. הוא מספר את הסיפור מפי היסטוריון הנמנה עם המנצחים, מפי מי שמפלתם של הבריטים הביאה בעקיפין לניצחונו. ויש לו נדיבות, חמלה וסקרנות השמורים במקרה הטוב למנצח. ובתוך כך הוא מספר סיפור שיש בו עלילת על, עלילת על של חניכה. סיפור של הורים שבלשונו ביקשו לחנוך את בני המקום בדרכם לעצמאות. ובמקום אחר הוא אומר על כך שההוויה המנדטורית בארץ ישראל חייבה עוד לפני מלחמת העולם השנייה תהליך של חניכה,
אף גרני עצמו, באותו מחזה יווני, שם בפי מקלת הצירים הבריטים את המילים, פלסטינה ילד רע מאוד, אף על פי שעשינו כמיטב יכולתנו לחנכו כיאות. אתה, מי שבגר ונעשה עצמאי, למרות תהליך החניכה הבעייתי שעבר או שעברו הוריו, יכול הנער להתבונן שוב בהוריו הבריטים ולראות את המצוקה שבה היו נתונים. הממשל הבריטי בארץ מואר אפוא כמי שהיה נתון בסד לחצים מבית ומבחוץ, בצורך לתמרן בין תביעות סותרות, מבלי שיהיה בידו לא מתווה ברור לעתיד ולא האמצעים הדרושים ליישומו. בראייה לאחור נתנו לו ההורים, אולי לא מאהבה גדולה, שכן גם הבת חומל אינו יכול להתכחש לכך שגרני היה אנטישמי ואנטי ציוני, אלא מטעמים פרגמטיים תמיכה לא מבוטלת. אך כפי שציינתי קודם, לא רק הערה מחודשת יש כאן, לא רק ניסיון לראות את הדברים כפי שהם נשקפו ממלון המלך דוד, אלא גם כפי שהם נחוו. היסוד החווייתי העמוק, המצוי לכל אורכו של הספר, נבנה אט אט. הוא מצוי אפילו בחלקו הראשון, שעניינו בחתך התקופתי, הוא מתעצם בפרק השני, המקדים את היומן, ומגיע לסיאו באפילוג. היסוד החווייתי, כיסוד נרטיבי מפורש, עומד בתשתית הפרק המסיים, שבו פוגש המספר בילדיו הביולוגיים של גרני, באפילוג שכותרתו יתומים קולוניאליים. אם תרצו, יש כאן פגישה בין שני סוגים של יתומים קולוניאליים, בין ההיסטוריון, בבחינת בן מאומץ, שעצמאות מדינתו הייתה כרוכה בסילוק ההורים, שגרני הוא בבחינת מייצג שלהם, ובין הצאצאים הביולוגיים של האב. באמצעות המפגש הזה מבקש הבן הווירטואלי, שהוא כזכור היסטוריון, להבין טוב יותר את דמותו של האב ודרכו את ההוויה הקולוניאלית. נכון הלא אכזבה. בסופו של חשבון, היסוד האניגמטי בדמותו של גרני נותר על כנו, והפרק המר, הארץ ישראלי בחייו, נמחק כמעט לגמרי בזיכרון משפחתו מפני הצלחתו במלאיה. עבור הילדים, האב הוא דמות ויקטוריאנית, לא חמה ובעיקר רחוק גיאוגרפית ונפשית. זהו מפגש רווי פרדוקסים, כפי שמתאר זאת מוטי, ושימו לב למטאפורות המשפחתיות. הוא הולך לבקר את הבן ברובע המרסמית, המצוי בסמוך למקום משכנו של הארכיון הבריטי, וכך הוא אומר, אני מצטטת, שם ורק שם עדיין קיימת האימפריה הבריטית במלוא כוחה. היא קיימת גם ברובע המרסמית עצמו, שהוא ביטוי מרוכז לאימפריה שקרסה ומשכה אחריה למדינת האם, כמו ריק שאין לעמוד בפניו, מיליונים מבניה החורגים. בנו בכורו של הנרי גרני, פיטר גרני, חי כמו אביו בקרב בני אסיה ואפריקה. אביו חי במחיצתם במקומותיהם שלהם. בנו חי במחיצתם במקומו שלו. שניהם, האב והבן, הקימו קיר זכוכית עבה וחד צדדי, החוצץ בינם לבין שכניהם. הם רואים יותר משהם נראים. במערך הכוחות החדש תולים הבנים תקווה בהיסטוריון הישראלי שפרסום היומן של אביהם יביא להם מעט רווחה כלכלית. תקווה נכזבת כמובן. הוא, הצאצא המטאפורי, מצוי בארכיון הבריטי, שם שמורה אימפריה. הם לכודים בתמונת ראי מהופכת בלב אזור מהגרים. הם, הבנים הביולוגיים, שלא שותפו בחוויה הקולוניאלית לאחר שהודרו ממנה בילדותם, ציטוט, כואבים בעיקר את כאב ירידת מעמדם החברתי והכלכלי. אין להם עניין בזיכרונות אימפריאליים. בנקודה הזאת נראה הצאצא המטאפורי, ההיסטוריון הישראלי, קרוב לגרני ולחוויה האימפריאלית יותר מאשר צאצאיו הביולוגיים. הוא, בניגוד לילדיו הביולוגיים, יכול לצבור הון תרבותי מהעיסוק בו. המפגש מסמן את הנקודה הקרובה ביותר שאליה יכול כביכול ההיסטוריון הזה לשאוף להגיע למושא מחקרו, לחוויה של גרני כדמות מנדטורית. אך מתברר כאמור שהפרסונה של גרני בעיני ילדיו היא פרסונה כמעט אימפרסונלית, לא אישית. הוא נותר פקיד בריטי בכיר, האיש בלא תכונות, גם עבור ילדיו הביולוגיים. סביר שלא רצו, היו יכולים ללמוד מתובנותיו של האורח, ממש כפי שהאורח, או ליתר דיוק המספר, שב מיד לאחר הפגישה לחבוש את כובע ההיסטוריון והמציג עצמו כחלק מקבוצה, כפי שאותו היסטוריון לומד דווקא מאביהם, ואני מצטטת, על תסמינים, ליקויים ובעיות בחברה הישראלית, ערב הפיכתה לחברה הישראלית.
צריך להיות בחברת היישוב, אני חושבת, ציטטתי לא נכון. תיאור המפגש בין יתומי הקולוניאליזם, ההיסטוריון והאחים גרני, הוא בבחינת תמצית הסיפור שסופר. יש מי שהיתמות היטיבה עמו, יש מי שלא. הספר ימים אחרונים נפתח במשפט באוגוסט 1947, כבר לא שלטה בריטניה בהודו, ומסתיים לאחר שהמספר שב להיות היסטוריון קלאסי בקריאה להיסטוריון להיזהר מאנלוגיות קלות מדי בין עבר להווה. תחילתו של הספר בהרצאה היסטוריוגרפית וסיומו בהערה רפלקסיבית המלכת ההיסטוריון. בין המשפט הפותח למשפט המסיים מסתרע רומן מרתק של תקופה, של אירועים ושל דמויות, ובתוכן שתיים מרכזיות, דמותו של גרני ושל ההיסטוריון המציב אותו כמטונימיה של תקופה. זהו סיפור המבקש להתחקות אחר החוויה המנדטורית בשלהי תקופתה, והוא עושה זאת בווירטואוזיות סגנונית ובאמפתיה מפוקחת. ואני רוצה לסיים באנקדוטה. ישנה בדיחה על אותו מאגר יהודי המגיע ללונדון בשנות ה-30. הוא כמובן רוצה להיות יותר בריטי מבריטי. מיד עם הגיעו הוא הולך לפעול לחיית ומזמין אצלו חליפת שלושה חלקים. הוא אף קונה מגבעת הולמת ומקל הליכה הדור. לבוש כג'נטלמן אנגלי לכל דבר, הוא מביט אתה בראי ומתחיל לבכות בכי תמרורים. למה אתה בוכה? שואלים אותו הסובבים בתימהון. אך, הוא משיב, אני מבכה את מר גורלה של האימפריה שלנו, ההולכת ונשמטת לנו תחת הידיים. המספר של ימים אחרונים אינו אבל על חורבנה של האימפריה. היא ממילא לא שלנו, אלא שלהם. אבל הוא יכול במרחק שנות דור לנסות להבין את אותו, בריטי, לא את כפילו היהודי, המתבונן במראה וחווה את התפוררותה של מראית העין, את חוסר האלימה שבין מה שמתרחש לבין מה שצריך לשיטתו להיות.